שאת עושה לי, את משגעת לי את הלב. לא נורא לי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. זה לא נורא, זה לא נורא, אחי היקר, שנינו ניסנו, אבל שנינו ביחד, טיפול אחד קטן עולים למגרש, ובעזרת השם אורן זריף יביא לנו ברכה. אז אחי, אל תתייאש, כי זה גולדסטאר, גולדסטאר, אל תתייאש. אחלה קובי שבעולם. מתי נראה את המשפחה שלך בהם? בעזרת השם, מחר הם יבואו. איזה דבר זה שזה... כולה עבר שבוע. וזה לא יאומן הגעגועים הביתה, אה? אני משתגע. אתה במשפחה גדולה, נכון? יש לך הרבה אחים ואחיות. אתה עם שולחן שבת רציני מאוד. אנחנו 8 אחים. חמסה. איך ההורים שלך? מתגעגע עליהם בטירוף, אחי. אני כל יום, אמא שלי ואבא שלי געגועים מטורפים לגמרי. איך אני אגיד לך את זה? אבא שלי חולה במחלה הארורה הזאת. אני בתסביכים שאתה לא מבין, אחי. פתאום לראות אותו חולה, אחי. באמצע החיים, בגיל 59. הם ישמור. מה מצבו עד כדי כך? אחי, הוא לא טוב בכלל. נתנו לו חודשיים לחיות, הרופאים. וברוך השם, אחי, עברה שנה כבר מאז. יש איזו תקווה? כאילו... התאזן המצב שלו, אתה יודע, הוא המון אמונה, זה מחלה שגם צריך, הוא צריך להרגיש טוב, אתה מבין? אם הוא עצוב, הגרורות בגוף עולות. אז זה המון נפשי גם. אני איבדתי את אבא שלי ב-2006. וזה היה קשה ברמות... היית קשור אליו? כן, ואתה יודע, בן יחיד, זה הכל על הכתפיים שלך, אין לך אחים להתחלק איתם. אתה איתו בבית חולים, בכל הרגעים הכי קשים אתה נמצא עם הבן אדם. כאילו, אבא זה, כשחלילה הוא הולך, זה משאיר בו. שלא תדע, ושיהיה רפואה שלמה. אחי, אני מתגעגע אליו ברמות שאתה לא מבין. פעם אחת אמרתי לו, אבא, אני רוצה להגיד לך משהו, והוא התרסק לי מול הפנים ולא הפסיק לפקוט. אמרתי לו, אבא, אני רוצה להגיד לך משהו שחשוב לי שתדע אותו. אתה החיים שאני אוהב אותך, ואני אין לי דקה אחת שאני לא יכול לבד לך. אבל חס וחלילה, אני לא מאחל לך, ואני יודע שאני בעזרת השם אתה חזק ואתה תעבור את זה. אבל אם יקרה לך משהו, אז אני רוצה כבר שתדע מעכשיו של הילד הראשון שלי בעזרת השם, אני אקרא משה. משה זה אבא שלי. אחי, הוא התחיל לבכות לי מול העיניים. ממש התרסק לי, אחי. אמרתי לו, אבא, אני אוהב אותך, תבכה לי מתי שבוע. גם, אתה יודע, צריך להתכונן להכי גרוע, אבל לפעמים יש הפתעות טובות. אני לא יכול לדמיין את עצמי בלעדיו. בעזרת השם, אחי, שנהיה בריאים, שאבא שלי יהיה בריא, מחר אני אביא אותו לפה, שב איתו, תראה איזה בן אדם. זה מעולה. אחלה איש שבעולם, אתה תאהב אותו. יש לי בדיוק כזאת מכונה בבית. מה זה? עם קפסולות קטנות כאלה של אספרסו? יופי. עוד אחד פה, אחי, והכל טוב. מאיפה זה היה ככה לקשור את זה? מה קרה לך? יפה. בוא קח את זה, תקשור את זה. הנה גולי. גולי נשמה, תראי איזה בית בנינו לך. איזה בית, רשתות, ברזלים. בואי נסיכה, בואי. היי! תפסיקי להפחיד אותי.
הנה הבית החדש שלך. זה טוב. רגע, ממי, עכשיו אתה צריך. בוא נסגור אותה מפה רק שלא תברח לנו. אני אבוא מסביב. בוא נעשה את הכל, מה שצריך. אתה יודע שהיא ברחה, כן? תראה מאיפה יצא, באה לפה. כנסי. לשם, לא אליי, לשם, כן, לשם. מה עושים איתה עכשיו? נו, קח אותה. רגע, אני אביא אותה. קח אותה, היא באה אליך. לא, הנה, הופ, לא! שם. אוי, נעל רפק. אני אתפוס אותה. יואו! תפוס אותה, נו! אני מת איתה, זהו, שקט. בואי שנייה אחת איתה. בוא לפה אתה. איך זריף אילף אותה? חיים שלה, נשק את החיים. איפה היא נכנסה לי עכשיו, יואו? סלוצקי, תגיד, זה כף אשפה. כן, כף אשפה. אתה צריך להזיז רק 2, שישאר כף אשפה ושהזבל יהיה בחוץ. איזה 2 אתה מזיז? כן, הבנתי. אבל זה לא... איזה כף? זה כף בוכרי זה. משק, צריך את זאת בצד השני. פתאום, לא כף. הוא רוצה שזה יישאר כף. נו, מה הבעיה? הזבל בפנים. בחוץ? לא, בפנים, הפכת. עדיין הוא בפנים. אבל לדעתי אתה בכיוון אחר. מה זה פה? הוא בפנים. אתה רוצה שהוא יהיה בחוץ? כן. להזיז 2 כפות. רק 2. איך תמצא אותה עכשיו? צריך את השב"כ למצוא אותה. בוא'נה, זה חייל לא פריירית, אחי. אינטליגנטית חבל על הזמן. תום, כנס עד הסוף. היא נעלמה, אחי. הנה היא פה, תראה איפה היא. תהי בחוץ. די, תרגי. תחזיק אותה קצת. לא, אני לא. היא עצבנית מהשיחים עוד. אתה מוכן לעשות משהו? כן, בבקשה. בעזרת השם, שתגענו בערב את המזל. זה הזמן שלך להוכיח. כמו שאת יפה, יש לך את החופש, תכין את עצמך ליום בערב. תן לה ברכה. גולי, אני צריך ברכה לשחק היום, אני פצוע קצת. את הקמע, שבנינו לך בית עם גינה, חום ואהבה. תרגישי בבית. יופי. בוא, אני פותח את זה בשנייה וזהו. אתה מזיז 1 לכאן, אתה מזיז את השני לכאן, נשאר הכף והזבל בחוץ. אתה יודע מה זה בא ללמד? שבחיים אתה מזיז דבר אחד קטן ואתה יוצא מכל הזבל ואנשים רק לא יודעים מה להזיז בחיים. כל הכבוד, מגיע לך מחיאות כפיים, הצלחת להתל ב4 ראשים של אנשים שונים. טוב, חבר'ה, היום יש לנו משחק. אפשר כבר לדעת מי אנחנו משחקים? לא, זה לא חשוב כרגע. רק בערב תדע. אתם תשנו בשקט, תעשו את המלאכה. דבר נוסף, אני רוצה לשמוע הייתם בטיפול או מה? כן, בטיפול. אתה גם? עשה לי את הכיסוי בזה. הבאתי לו נרות, הוא לא רוצה להכניס אותם. לא, לאן אני אכניס אותם? לתחת, נרות וולטריה. לא, זה מתנייק, מה זה לתחת? לא, נרות וולטריה. נר לתחת, זה כאילו חזק. זה קופת חיסכון, מכניסים. אבל זה מרגיע, רון. לתחת זה יופי. רון, זה יופי. בסדר. תדבר עם מרק, אם צריך נשחיל אותו לשם, נראה מה יהיה. טוב, בוא נמשיך. דן, מה? יש לי תור ב-3:40 לאולטרסאונד, ואז יראו מה יש שם. ניסית לרוץ? משהו? יכול לרוץ ריצה קלה. כן? יכול ללכת. לי יש בעיה מאוד רצינית. אני מרגיש כאבים בביצים, כאילו הם... אני לא אדבר וזהו, זה לא יפה, זה גם לא חברי. לא, זה לא חברי. מה זאת אומרת? בוא נשמע את אורן ונצא לאימון. עשיתי אתמול בערב כאילו הרפיות, קשרתי למטה בנדנה. אבל מה זה כאבים? אין דברים כאלה. למה זה? זה בגלל מאמץ. קדימה, חבר'ה. הולכים להתלבש. קדימה. נעלה ספורט, נעלה כדורגל ביד. יאללה, חבר'ה, בואו, נו. בואו לפה, בואו, חבל לנו על הזמן. הלאה.
הלאה, חבר'ה, אנחנו מתחילים פה קל. שתבינו, מה? מה זה? בוא. בוא הנה. מה זה? מה זה מה? מה זה הנעליים? מה זה? אני אמרתי, יותר נוח לי מזה. תסתכל את כולם רגע. אני לא יכול, זה מחליק אותי, שיה, תן לי... בוא, אתה עושה ממני שכונה, בוא. תן לי לנסות. תעשה לי טובה, ברוח טובה. צא החוצה. להחליף את הנעל? עזוב. אתה רוצה להתאמן לשחק? די, זה שכונה, לא נוח לי אבל. אני מחליק אבל. לך, לא מעניין אותי, לך. לא ילך? מה אתה? תן לי הזדמנות, אתה לא נורמלי, די כבר, אתה עושה לי בושות. לא נוח לי, אני מחליק מזה. אתה עושה לי בושות, לך תחליף לנעל לספורט. הפקקים לא נוח לי. אני עד עכשיו לא מבין למה הוא לא מסכים לי לבוא עם אגף למגרש. אני לא חושב שאנשים ישימו לב. מי מסתכל על זה בכלל? או שכן ואני לא מבין. בוא'נה, טמטמת אותנו גם עם החיות, נעליים, יאללה. תן לי הזדמנות, תהיה כבר אלוהים. רציני, באת לפה למחנה, תהיה רציני, מה אתה בא עם נעליים? תן לי הזדמנות אחת אבל. תן לי הזדמנות. בוא'נה, מאמן פצוע זה, ואלוהים נתקע במשקוף נמוך. לא מבין שאם זה יותר קל לי. אני גם לא חושב ששחקנים קודם ניסו לשחק עם אגפיים. אני חושב שאם שחקנים ינסו לבעוט עם אגף, זה הרבה יותר קל. יש את השפיץ, זה בדיוק כמו רובה, זה בדיוק כמו רוגטקה. אתה מכוון למטרה, והמטרה יוצאת לך בדיוק. אורן, איזה הליכה הזאת, יאללה, איזה הליכה. הנה, בכסף של החבר'ה, תרוץ בכסף של החבר'ה. זריף רץ כמו הטלף שאיבד את המקם שלו. יואו, זה גנום זה. מת העולם. אבי, אמרו לי לשים נר. אני שם וולטרן כבר נרות 4 ימים, זה לא עזר לי כל כך. מה זה, אצלי זה קטסטרופה, אני מת. אני לא יכול לרוץ. רון! וואלה, אתה בשיחה במקום מה? בסדר, זה קשה קצת. תנסה להגביר. מה קורה, דן? בסדר בינתיים? בסדר. דן ורון, הם אסים פה בקבוצה, אבל הם לא יכולים להתאמן, הכאב שלהם גדול מאוד. אוי ואבוי. מבחינת כדורגל, אני בבעיה גדולה. מבחינת כדורגל. לא רוצה להיות שחקן כדורגל, לא רוצה. את הדבר הזה, מה זה? יאללה, תחליפו נעליים, נעבור קצת לטכניקה. הלאה, צא, נירו, קח, נירו. כן. טוב, לאורן. תעצור קודם, תעצור. תן פס ותרוץ. יפה, ותן... תרוץ. הלאה, פסים, בעדתי בעיטה פשוטה, והרגשתי טק. לא יודע מה להגיד לך, אחי. מרגיש בבעיטה הדקירה. שים קר, אתה סיימת את האימון להיום? האמא שלך? כן. מה, אתה גם כאן איפה שאני? כן, אחי. אני פה? אני כאן עבר לי. בול. כמו סימן תחול אתה מרגיש? בום. פה כבר אין לי היסטרי. כאן בחיים שלי. פה כואב לי. וואי. טוב, חבר'ה, אי אפשר להתאמן ככה. קחו את הדברים שלכם, נגמר האימון. כולכם פצועים, איך אתם רוצים לשחק היום בערב? ראיתי שאין לי את השחקנים, את הקאדר המלא של הקבוצה, ורציתי מאוד יותר לקדם אותם, להריץ אותם יותר, ביחד, אבל זה לא היה זה, הם היו פצועים ופגעו לנו מאוד ביכולת של הקבוצה כולה. יניב, מה אני צריך לעשות עכשיו לטיפול? אתה הולך לנוח. מה אתה מעתיק? זה באסה זה? זה באסה, מה זה באסה? אני מתחיל לדאוג לקבוצה, כל השפיצים פצועים. איך ננצח במשחק של היום? כרגע הקבוצה שלנו נראית כמו מסדר חולים אחד גדול. אני בתור אחד שמבין כדורגל ורואה את הסיטואציה של הקבוצה, ומבין שהקאדר הוא די נסוג, די איך אומרים? די קטן נקרא לזה. כל שחקן חשוב לנו, וכששחקן נפצע, זה כל הקבוצה נפצעת.
היי, בייבי. מאמי, מה קורה? וואלה, מצב רוח לא בשמיים. איפה אתה? בדרך לתל השומר, לדוקטור לבנקוף. זה די מבאס. טוב, רבי, די, אל תתרגש מכל שטות עכשיו. קודם כל לא תראה מה הרופא יגיד. תקשר לך שאני אצא מהרופא. טוב, בייב. ביי, ממי. נשיקות, love you. love you too. ביי. ביי. מה נשמע? מה נשמע? מה קורה? מה שלומך? יאללה, תענוג. אומרים, לא כזה מסובך, אתם יכולים לבוא לבקר אותי תמיד. אבא, אמא, תכירי, זה אורן זריף. זה הקוסם. לא אישית, מכירה. נעים מאוד, פיורלה. זה אבי מלר. זה שדרן ספורט מספר 1 בארץ. בקיצור, טוב, מאוד התגעגענו אליך, נשמה. אבל הגעגוע הזה היה, כמו שאומרים, רק מבחינה גיאוגרפית, אתה היית קרוב עמוק בתוך ליבנו. למרות שהיינו רחוקים, אבל היית מאוד מאוד קרוב לליבנו. בואו, בוא נלך את הבית. לא. כולכם נחמדים, שמחנו לראות אתכם. תהיה לנו בריא. תודה, אני מאוד שמח. תודה רבה לכם. תהיה בריא. תודה רבה. כל הגוף תפוס, אבל הרגשתי שבנקודה מסוימת בשריר זה לא תפוס רגיל. הרגשתי פחד קצת, אני חושב. מה הוא יגיד? מה פסק דין? פה זה כואב לך. בדיוק זה. תשמע, יש שם באמת איזשהו קרע קטן בשריר. הרגשתי כמו בוקס בבטן. פשוט כמו בוקס בבטן. הזמן הסביר בשביל לנסות לחזור לפעילות, הוא סדר גודל של 3-6 שבועות. בין 3 ל-6 שבועות זה מספר מאוד כללי ומאוד גדול, זה יכול לקחת פחות זמן. מה 6 שבועות החלמה? עוד 3 שבועות נגמר הפרויקט. יש איזשהו סיכוי שאני אוכל לחזור לשחק במהלך הזמן הזה? יכול להיות, כן. תשמע, אני אתן לך טיפול תרופתי. אתה יש לך שאלות, יש לך את הטלפון שלי, תלך לבקר את אמא שלך, גם תגיד לה שלום. עכשיו אני אלך אליו. אמא, מה העניינים? בואי, אני ממש קרוב אלייך. איפה את? בחדר ניתוח? אז בואי. אמא שלי עובדת בתל השומר, בחדר ניתוח. תמיד אני חושב על זה שכשאני משחק בתיאטרון או משחק כדורגל או לא יודע מה עושה, היא אשכרה מחזיקה לבבות של אנשים בידיים וגורמת להם לפעום. תחייכים עוד, היית צריכה לעשות קודם עוד. תגיד לי, נטרלו אותך או לא? 3 שבועות. מסכן. במקרה הטוב. וואו. יואו, ממלא שלי. חבל לי. זה הילדות שלך הייתה, זה לחזור לילדות. אשכרה לחזור לילדות. אשכרה. טוב, מה יהיה? כשהייתי ילד, כל מה שרציתי זה לשחק כדורגל, נכון? זה מה שעשיתי. היי, מהילדות שלך תמיד הלכת על הטופ, תמיד הצלחת, גם בזה תצליח, גם על זה תתגבר, בטוחה. היא נתנה לי כוח. היה לי מאוד כיף לפגוש אותה. יאללה, אני אוהב אותך, ביי אמא. ביי, הרבה אהבה. איך אתה מרגיש? בסדר, מה? הכי חשוב שאתה תרגיש טוב, אבא. אני, כשאתה שואל אותי בבוקר, אני שואל אותך איך אתה מרגיש, אתה אומר שאתה מרגיש טוב, אני מרגיש טוב. יש משהו, אבא. כל פה אתה יודע, זה הבל הבלים, זה סבבה, צחוקים, פה, שם. הבנתי שעכשיו החומרים שהביאו לך טיפה, גורמים לך להיות עייף. כן, מאוד. מאוד מוצש, מאוד עייף. אפילו הקול שלי, אתה רואה, נראה כזה פחות. מה שבאמת חשוב זה שתהיה בריא, תילחם, שתהיה חזק. נלחם על כל שנייה. 8 ילדים שמתים עליך. תודה חיים שלנו. כי אין לנו חיים בלעדיך. זה הדדי אבא. זה הנשמה שלנו. אנחנו כבר חיים עם זה שנה, ואתה רואה שאז לא נתנו לך צ'אנס
אתה כבר שנה נלחם ואתה רואה שאתה בן אדם חזק. אוהב אותך, אבא שלי. זה אבא שבאגדות אין אבות כאלה. ואנחנו מתפללים, אתה יודע, המחלה הגרועה הזאת, זה הכל עניין של תחושות. אם הוא יהיה טוב, הוא ירגיש חיובי וישמח, והטיפולים בעזרת השם ישפיעו עליו טוב, אז יהיה יותר טוב. יש לי אחות בת 14, אחי. אחות בת 14 שעוד לא הספיקה לטעום ממנו. יש לך טוב שבאת? עושה לי יותר מטוב, אבא. אני באמת מרגיש מאוד טוב, עזרתי לי המון, וחשבתי כאן, התמלאתי בהמון אנרגיות חיוביות. כן, באמת. אתה נהיית קמצן בחיבוקים. ברור שזה חיזק אותי, תשמע, זה היה זריקה, זה אנרגיה, להרגיש את החיבוק שלו, ושל אמא שלי, הנשמה הזאת שדואגת לו שכל יום איתו. אותי זה עשה עצוב עכשיו קצת, כאילו אני רואה את הקשר ביניכם. אתה יודע עכשיו שהוא בא לי פה, מה הוא אמר לי? מה אמר לך? טוב, אני יומיים לא זזתי מהמיטה. הבאת לי כל כזה זריקת עידוד, זריקת אנרגיה עכשיו. אתה זה פה, שאתה פה? כן. לראות אותי, אחי. לראות אותך. הביא לו אנרגיה, פתאום שאחד מהילדים שלו לא נמצא בעין, הוא נובל, אחי, קשה. זה אנרגיה בשבילו, ממש ככה, אחי. אתה יודע, יש 5 ילדים. פתאום למדתי ממנו, אני לא יודע, מסתכל עליו, ואני אומר, ככה צריך להיות קשר בין אבא לילדים. אני הלוואי שיהיה לי את מה שיש לו, את החום שיש לו. הלוואי. הלוואי, זה הדבר שאני רוצה שיהיה לי, זה האקסטרה שאני צריך. אתה מבין? איזה מותק אתה. בגלל זה קצת פירק אותי, כאילו ש... מה אתה בוחר לי, סלוצקי, אתה מפגר, עזוב אותי. אני קשה לי גם ככה, אחי. לא, אני... נתן לי זעצבן, פשוט זה הכל. הכל בסדר. לפעמים החיים... ההצגה לא מתנהלת כמו שאתה רוצה. אני מאמין שיהיה טוב. יהיה. מרוב דמעות הראייה מתערפלת, מרוב מדבקות כבר לא רואים את הדלת. ראיתי שהאבא באמת אוהב את הילד. אהבה כזאת שאני מתפלל ומקווה שתשאיר אותו בחיים. אני לא מוכן לקבל את זה שזהו, שזה נגמר. מרוב תשובות לא עוצרים כדי לשאול, מרוב אשמים לא יודעים מה הפשע, מרוב עשיריות לא רואים את התשע. זה הסוף של השיר, קובי? לא. סתם, זה הכל סתם, מתיחה מסרט ישן, סתם, זה לא נכון, אנחנו לא במזרח התיכון. דנצ'וק. מה קורה, אחי? מה קורה? מה הולך? מה קורה? מה, קריסטיאנו? יש לי בשורה אחת רעה ובשורה אחת טובה. תתחיל עם הטובה. אני אחיה. אוי אוי אוי, זה אומר רעות על הרעה? הרעה היא שיש לי קרע בארבע בראשי. בגדול, כדי שזה יחלים, זה סיפור של חודש, יותר מחודש, חודשים. באמת? לראות את דן נפצע, זה נשבר הלב. האהבה האמיתית לכדור היא קיימת אצל דן. ויותר מזה, הוא גם השחקן הכי טוב שיש לנו. זה לא נורא. הוא יכול לעשות הכל הוא עושה. קם בבוקר, אני רואה אותו הולך, שותה, אוכל, כמו בן אדם רגיל. מצד שני, אני התייעצתי עם דוקטור לבנקוף, והוא קצת הרגיע אותי. הוא אמר לי, תשמע, אם אתה מרגיש שאתה יכול לשחק, אם לא תיתן ספרינטים ולא בעיטות חזקות, מבחינתי אתה יכול להמשיך לשחק, כי הקרע לא יכול להחמיר. אני יכול לשחק חלקי, אני יכול לפעמים לעלות אולי, אם אני ארגיש טיפה כאב, אז לרדת. זה עדיף מכלום. הנוכחות שלך על המגרש, זה... אני מרגיש יותר בטוח שאתה על המגרש, אני יכול להעיד על עצמי. לא באמת, זה לא סתם. מאוד חשוב לנו שאתה תהיה איתנו, חיילים טובים בקרב, הולכים עד הסוף,
והם מלווים אחד את השני. לא נוטשים חייל פצוע. בוודאי. תרשה לי להגיד לך משהו? שעם כל הכבוד לדוקטור לבנקוף, אתה שחקן תיאטרון, שחקן קולנוע, שחקן טלוויזיה, שיש לו קריירה משגשגת, וצריך להשתמש ברגליים שלו עוד הרבה ולעמוד על הבמה. וצריך קודם כל לדאוג לבריאות שלו עכשיו. ואני יכול להגיד לך מכל הלב שזו העבודה הכי גדולה לקבוצה, הפציעה שלך. אבל לדעתי הבריאות שלך היא הדבר הכי חשוב כרגע, ועם קרע ברצועה, זה לא נשמע צחוק ילדים, אחי. ושאתה תעלה על המגרש ותגיד, אני ארוץ בקטנה, אני אתן בקטנה, אני לא אתן פסים, אבל זה לא נכון. אי אפשר לרוץ בקטנה, כי באינטנסיביות של המשחק, באדרנלין של המשחק, ברצון שלך, בווינריות, בזה שתרצה לתרום, לנצח, אתה תיתן פול ואתה תקרא אותה עוד יותר. והנזק יהיה עוד יותר. אני חושב אובייקטיבי, כמה עצוב להגיד את זה, אבל כל אחד יש תחליף. אמרתי לעצמי, אוקיי, אז מה... יאללה, תהרוס את הדברים, סע הביתה. כאילו, מה יש לי לעשות פה? מה אני אעשה פה עכשיו? את תפקידו סיים במסע הזה, ובפנים אמרתי לעצמי וואה עלינו, כמו שאומרים. אוי ואבוי. מה זה? חבל לך על הזמן, אחי. שמעתי סירנות, עדיין לא הבנתי. משחקים נגד המשטרה. מה זה רולו? כל אחד איזה 1.80 מטר. וואלה, הם קראו אותנו אלה. אני הייתי בטוח שהם פשוט הולכים להרוג אותנו. פאק.